חברת דובק שמה לעצמה למטרה לחזור ולהוביל את שוק הסיגריות בישראל. כחלק ממאמץ זה, השקיעה חברה רבות בפיתוח מוצר ייחודי, מוצר איכותי שלשם השקתו התכנסנו כאן הערב. בודדות החברות בעולם שהצליחו לפתח מוצר כה איכותי בעל ריסס צ'ארקול פילטר המעדן את טעם הטבק המשובח. אנו גאים להיות אחת החברות הבודדות בעולם שמייצרת מוצר איכותי שכזה ומעניקה לצרכניה חוויית עישון ייחודית זו. לראשונה מזה שנים נכנסת חברת דובק לקטגוריית מחיר גבוהה יותר. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, אנו שמחים לחשוף בפניכם את גולף פרימיום. הייצור של גולף פרימיום מתחיל בהרכבת תערובת טבק אמריקן בלנד עשירה, המעניקה למעשנים חוויית עישון ייחודית. גולף פרימיום מתהדרת בפילטר פחם ייחודי, ריסס צ'ארקול פילטר, המעדן את טעם הטבק. מעטות חברות הסיגריות בעולם להן כושר ייצור של סיגריות בעלות פילטר מסוג זה. דובק גאה להימנות על חברות אלו. תהליך פיקוח קפדני של בקרת האיכות מתרחש בכל שלב בייצור הסיגריה, החל מהרכבת תערובת הטבק, דרך הכנת הסיגריה, בחירת הפילטר ועד לשלב אריזתן של הסיגריות בחפיסות, עשיריות וחבילות למערך ההפצה. רק בשילוב של עיצוב אלגנטי ויוקרתי, איכות טבק ויכולות ייצור גבוהות, פיתחנו את המוצר האיכותי והמוקפד, גולף פרימיום, בשני אורכים 83 ו100 מילימטרים, בחפיסות בעלות פינות עגולות. להירגע, להתאהב, להתפנק, להתרגש, ביחד. Romance your senses. גולף פרימיום. לקראת השקת גולף פרימיום, ערכה חברת דובק בשיתוף מכון המחקר גיאוקרטוגרפיה, מחקר מקיף בקרב כ-300 מעשני סיגריות של המותגים המתחרים פרלמנט ו-LM בגילאי 25 עד 35. במסגרת המחקר נתבקשו צרכנים אלו לעשן את המותג גולף פרימיום במשך מספר ימים, ונחשפו לקמפיין הפרסומי. תוצאות המחקר מעודדות בצורה יוצאת דופן, וקובעות כי 58% מקרב המשתתפים במחקר הביעו נכונות להתנסות שוב במוצר. 42% גילו כוונה ברורה לאמץ את המוצר כסיגריה העיקרית שלהם, ו37% הביעו נכונות לאמצה כסיגריה עיקרית במחיר של למעלה מ-15 שקלים. גולף פרימיום מאפשרת לחברת דובק להיכנס לתחרות בסגמנטים שונים בשוק, הן מבחינת מחיר והן מבחינת טווח גילאי המעשנים. זהו מיקומה של גולף פרימיום בין השחקנים השונים בשוק, ולכן כל מעשן של מותגי המתחרים הינו צרכן פוטנציאלי חדש למותג גולף פרימיום. השקת גולף פרימיום תלווה בתמיכה שיווקית מקיפה, החל בפריסה מסיבית בעיתונות הארצית, במגזינים, במגזר הכללי והרוסי, באינטרנט, ביחסי ציבור ובפעילות קידום מחירות עם הצרכן הסופי במוקדי בילוי. בין הפרסים היוקרתיים שיחולקו בפעילות, חופשות זוגיות בארץ, טיפולי ספא מפנקים, הקרנות VIP בסינימה סיטי, ובשיאה נפנק את הזוכים בחופשה חלומית בפריז, העיר הרומנטית בעולם. גולף פרימיום מעודנת, ייחודית, יוקרתית ואיכותית. עכשיו בנקודות המחירה. מחיר מומלץ לצרכן של 15 שקלים. החל ממחר בבוקר, רוח חדשה תנשב על המדפים. גולף פרימיום תחשף לקהל הצרכנים על גבי הפלנוגרמה, ראשי המתקן, פוסטר פריים, סטנדל פאק ודגל הקופה. גולף פרימיום. Romance your senses.